אנחנו בפרק האחרון. יאללה מאיה, בואי נלמד. שבת השיבה את נפשי. בבוקר יום ראשון התעוררתי רענן ופניתי לבית הכנסת. מאיה, אנחנו כבר תקופה ארוכה לומדים יחד. גם אני למדתי המון. אני מקווה שהלימוד היה לך מועיל וילווה אותך בהמשך הדרך. באמת היה כיף ללמוד, וקיבלתי ממך המון. אבל אבא, תכלס, מה עושים עם כל מה שלמדנו? אני לא יודע מה להגיד לך. נתתי לך כל מה שאני יכול בלימוד. תחשבי מי עוד משמעותי בחיים שלך, שאת יכולה ללמוד ממנו. זה קל, משפחה שלי. אבל אבא, הם כל כך מפוזרים ורחוקים, איך אני אמורה להגיע אליהם? מה השאלה? זה נורא פשוט. את זוכרת שנפל לך שד ופה השיניים הגיע? אז בעצם הפה הזה יכול לעשות עוד המון דברים. פה השיניים, זה באמת אתה, פעם ראשונה שאני באמת רואה אותך. אבל תגיד, אתה באמת יכול לעזור לי? בוודאי. את רוצה להגיע למשפחה שלך? קחי את החלק הזה. הוא ייקח אותך לתחנה הראשונה. את שאר החלקים תקבלי בהמשך המסע. בהצלחה! זה באמת הצליח. מאיה יצא למסע שלה. נחכה לה שתחזור. שלי. גם שלי. ואהבת לרעך כמוך. כשאדם יאהב את חברו כמו שאת עצמו, זה נוגד את הטבע האנושי. כמאמר התלמוד, אדם קרוב אצל עצמו. באמת אין כאן ציווי לאהוב את האחר יותר מאשר את עצמנו. המשפט הזה הוא חלק מפסוק. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך אני השם. לא תיקום, איסור על נקמה. איסור להוציא לפועל את השנאה והכעס כלפי החבר. לא תיטור, אל תשמור טינה וכעס בלבך. התורה מורה לאדם שבמקום נטירה ונקמה, ינהג כלפי הזולת בסלחנות ובאהבה, כפי שהיה נוהג כלפי עצמו. עכשיו, איך אפשר ליישם את הציווי הזה? לסלוח לעצמי, גם על מחשבות לא נחמדות, גם על מעשים שאני מצטערת עליהם, לקבל את עצמי, לא את עצמי כמו שאני. להכיר במגבלותיי ולקבל אותם, ולהעריך את החוזקות שלי ולשמוח מהם. את ילדה מלאת אהבה, לטבע, לבעלי חיים, לחברות, בעיקר למשפחה ולאבא ואמא. ליבך הרחום ונפשך העדינה בוודאי לא יתקשו לאמץ את דברי חז"ל. ככל שתאהבי יותר את עצמך, תקבלי את מי שאת, תסלחי לעצמך על טעויות ומשגים, תשמחי, תודי על שפע המתנות שחנן אותך הקדוש ברוך הוא, אז אין ספק שתשפיע על סביבתך אור וטוב. נמשיך המסע, חלק נוסף בפאזל, ותיק למסע. סוף סוף הגעת. מאיה היקרה שלנו היום את חוגגת בת מצווה. זה יום מיוחד שאת נכנסת לעולם חדש ומלא אפשרויות. כמו נר שנדלק, והשלבת שלו מתגברת והולכת, עד שמגיעה לשיא. ככה גם את, מאיה, מאירה את חיינו באור יקר. לא סתם בחרנו להשוות את ההתבגרות שלך ללהבת הנר. לשלהבת הנר יש תכונה מאוד מיוחדת. היא בהירה, היא זורחת, היא מחממת, היא גם חגיגית וסמלית, היא אפילו משפחתית. הרי איתה כל אישה ובת מתחילים את השבת. והתכונה הכי מיוחדת שלה היא היכולת המופלאה שלה לתת עוד ועוד מתוכה לאחרים. והיא אינה קטנה, אפילו בקצת. הנר הזה שמסמל את התורה, את החג, את השבת, את שגרת השבוע בהבדלה, את הזיכרון, אפילו את הנשמה, מלמד אותנו פרק חשוב ומדהים, את הסוד הגדול של גמילות חסדים. גמילות חסדים, מאיה, זה כמו לזרוע זרעים טובים. כל מעשה טוב שאת עושה, גם הקטן ביותר, צומח וגדל ומשמח בעולם. תזכרי, חיוך קטן, מילה טובה, עזרה לחבר, כל אלה הם זרעים קטנים שאת זורעת, ובעתיד יניבו פרי בשפע. המעשה הטוב, הכתף לחברה טובה, היכולת להיות עזר לכל אחד, החדווה הזאת שיש כשנותנים לזולת, לא מתוך רצון לקבל חזרה, אלא ממש רק בשביל לתת.
כל אלו ממש כמו הראש של הנר, יגדילו וישפיעו עוד אור בעולם, יגדילו וישפיעו עוד אור עלייך, ואת בדיוק כמו הנר, לא רק שלא תחסרי דבר, אפילו תגדלי יותר ותשפיעי יותר. במשפחה שלנו, את יודעת מה היה, למדנו מהסבים והסבתות שלנו, ומהסבא והסבתא שלך, למצוא תמיד את הדרך להיות מהנותנים. מהנותנים לציבור, מהנותנים למשפחה, מהנותנים לחברים, מהנותנים לקהילה, מהנותנים לעם ולמולדת. לכל מי שרק צריך וכמה שרק אפשר. ואת מאיה חוגגת עכשיו את הכניסה האחרונה בדור שלכם. כן, ממש בת המצווה האחרונה, אחרונה חביבה. אז קחי מאיה את לפיד החסד, הנתינה וגמילות החסדים. קחי אותו מאיתנו. הדור של אבא ואמא שלך, ושלנו הדודים, אנחנו מעבירים אותו אלייך. כמו שקיבלנו אותו מהדור של ההורים שלנו. קחי אותו הלאה, ועירי בו את דרכך, יחד עם בני הדודים ובנות הדודות שלך, מתוך אהבת עם וארץ, מתוך נתינה וגמילות חסדים. אנחנו מאמינים שתמשיכי להיות אדם טוב, חם ואוהב, ותמשיכי להפיץ אור בעולם, ולבסוף נאחל לך ביחד. מזל טוב מאיה, שיהיה לך בכיף, בשמחה, בבריאות ובנחת. והכי חשוב, כל שתבקשי, לא יהיה. ובמקרה, הכינותי מראש חלק להמשך המסע שלך. כשעצוב ולא הולך, כשמפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. ביקשו ממנו לדבר על כעס ואיך להתגבר על כעס. הייתי רוצה לדבר על 3 סוגים של כעס. כעס בין אדם לחברו, כעס בינך לבין עצמך, וכעס שנובע ממקרים שלא תלויים בבני אדם. אמה שנוכח כאן ובעברית קוראים לו אהוב, אומר שכעס זה דבר משבח אותך דווקא, זאת אומרת שמביא אותך למקום יותר טוב, אתה צריך להביע אותו ולא לעצור את הכעס. תמיד כדאי להוציא את הדברים ולדבר עליהם. כשמדובר בכעס בינך לבין עצמך, לפעמים זה יכול להיות כעס על דברים שרצית לעשות והצלחת. צריך לזכור שכישלון זה תמיד דבר שממנו אפשר ללמוד, ותמיד אפשר לתעל את זה ולהצליח יותר טוב בפעם הבאה. בקשר לדברים שמתכננים ולא קורים, בגלל סיבות שלא תלויות בנו ובאנשים אחרים, צריך לזכור שאין מה לעשות, לפעמים הדברים לא קורים כמו שתכננו, וצריך לחשוב שכל הבלת"מים האלה זה כאילו המציאות מתקנת את עצמה. הביאו לי משהו להמשך המסע, ותצליחי בכל מה שאת עושה, וכל הכבוד לך ממש. אני באה אליכם. איי, מגרדי! בוא רגע. איי, מגרדי! בוא, אני אסרק אותך. איי, מגרדי! איפה הקינה הזאת? יאללה, איפה הקינה? לא יכולה לחפש אותה כל הזמן. וואי! תראי, אני רוצה כזאת קרחת כמו שלו. תראי איזה יופי. אין לו קינים. מגרדי! אבל מה זה קשור? יש לו קרחת ולך יש שיער. די עם הקינה הזאת כבר. כל הזמן לא קנה. תראה לי פה, מאיה! איזה קטע שאת פה, מה שאתה הולך? איזה מגניב שהגעת. את לא בת מצווה, נכון? איזה מגניב שאת פה. אז תקשיבי, אני באמת רוצה להגיד לך. גם אני. גם אתה רוצה להגיד לה, נכון? מה אנחנו רוצים להגיד לה? שיהיה לה המון מזל טוב. שיהיה לה המון מזל טוב. שמה כדאי לה לא בחיים, שאימה לא. אסור לקנא. אסור לקנא. כל אחד. גם אם מגרד. כל אחד. יש לו את מה? שהקדוש ברוך הוא יגיד לו. אז אנחנו מאחלים לך המון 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 מזל טוב. ותראי מה אני מביאה לך. את רואה את זה? זה החלק הבא שלך. הנה, שימו את זה פה. אני באה אליכם, אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע. מאיה! טוב שבת. בפרשת ויצא שקראנו אתמול, מסופר על רחל אמנו שעמדה להתחתן עם יעקב אחרי ציפייה והמתנה ארוכה. אך ברגע האחרון לבן החליף אותה עם אחותה הגדולה לאה. רחל ויעקב חששו ממהלך כזה,
וסיכמו ביניהם על סימנים סודיים, על מנת שזה לא יקרה. אבל ברגע האמת רחל מסרה את הסימנים ללאה, ובכך מנעה מלאה בושה גדולה, אך גם ויתרה על כל עתידה, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. כי רחל לא ידעה שיעקב יתחתן איתה אחר כך. היה ברור לה שהיא תיאלץ להישאר עם עשיו הרשע. רחל הייתה מוכנה לעשות את הוויתור הענק הזה, כי היא האמינה וידעה שהכל מאת השם. היא ידעה שכשמוותרים על משהו לשם שמיים לא מפסידים מזה. גם אם היא לא ידעה מה יהיה המשך הסיפור ומה באמת תהיה התוצאה של הוויתור הזה, באותו רגע היא חשבה רק על אחותה וכמה היא תתבייש ותתבזה כשיגלו שהיא בעצם לא הכלה הנכונה. רחל שמה את כל החלומות, הרצונות והשאיפות שלה בצד ופעלה רק למען אחותה לאה. מסופר במדרש איכה רבה שאחרי שנחרב בית המקדש, השם בכה על בניו שגלו מארצם. האבות באו לנחם את הקדוש ברוך הוא, אבל אף אחד מהם לא הצליח, עד שקפצה רחל והזכירה את הוויתור הגדול שהיא עשתה למען אחותה, למנוע מאחותה ביזיון וחרפה. ואם היא, בשר ודם, יכולה להתגבר על הקנאה ושמה את עצמה בצד וחשבה רק על אחותה, אז בוודאי הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, יכול להתגבר על הקנאה בעבודה זרה ולמחול לעם ישראל. מיד התעוררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, והוא אמר שבזכות רחל הוא יחזיר את עם ישראל מהגלות. מאיה היקרה, מרחל אימנו אנחנו לומדים על חשיבות הוויתור, כדי לא לבייש אף אחד וכדי לא לפגוע באף אדם. תזכרי שבוויתור אף פעם לא מפסידים. יהי רצון שתמשיכי ללכת בדרכי האבות ואימהות, במידות טובות ובמעשים טובים. יש לנו עוד חלק של פאזל בשבילך. שיהיה לך בהצלחה בהמשך. שלום, עין טובה ולימוד זכות. למה דווקא עין? ומה זה עין טובה? העיניים שלנו מביעות ביום יום את הרגשות הבסיסיים ביותר שלנו. בעת צחוק הן מתכווצות, כשאנו מערערים הן מביטות לצדדים, כשאנו עצובים הן מלאות בדמעות. עיניים אומרות יותר ממילים. אדם בעל עין טובה רואה בכל דבר את הטוב. כשאדם מביט על המציאות בעין טובה, הוא מחפש את הטוב בכל דבר, הוא מעצים את הטוב, יוצר טוב בעולם. ולימוד זכות. לימוד זכות הוא הזכרת תכונות טובות של מישהו. אין עוד דברים טובים שהוא עשה, או מציאת הסבר הגיוני ומוסרי למשהו לא טוב שעשה. לדון את עצמנו לכף זכות פירושו, להגדיל את האור ואת הטוב בעולם. לממדים כאלה שהרע יאבד את אחיזתו ולא יתקיים כלל. מאיה. בשתי התכונות המופלאות האלו, עין טובה ולימוד זכות, את משתמשת ביום יום שלך, ובעזרת השם תמשיכי ותעצימי אותן, ובכך תרבי את הטוב ואת האור בעולם. עלי והצליחי מאיה, אנחנו גאים בדרך בה את הולכת, ומתפללים לבורא עולם שיהיה לצידך, ישמור ויגן עלייך וישפיע מטובו עד בלי די. מיושה שלנו היא הנכדה הצעירה, הכי קטנה שלנו, ובמסיבת בת המצווה שלה אנו סוגרים סבב של ברי ובנות מצווה של הנכדים, ומכאן בעזרת השם ממשיכים לפרק חדש של שמחות. יהי רצון שנזכה לעין טובה ולימוד זכות, לטוב, לאור, לשמחות ולבשורות טובות. אמן ואמן. תדעו לנו משהו להעביר אלייך, אז אנחנו מעבירים הנה אנחנו מעבירים. זה שלך. היי מאיה, נכדתי היקרה, מה זה כמה התגעגעתי אלייך. את נערה פיקחית וחכמה, עדינה ורגישה, מצליחה בלימודים ויחד עם זאת מלאת ענווה. ראיתי הדרכה יפה בדבריו של הרב יגאל כהן,
ישנם מספר דרכים לרכוש את מעלת הענווה ולהתמיד בה, אם על ידי חיזוק האמונה בגדלות הבורא וקטנות האדם, על ידי תפילה לקבלת כוחות ורעיונות כדי להתגבר על הגאווה, ועל ידי הכרת מקומי בעולם. ברצוני להדגיש את הדרך הבאה המופיעה באיגרת הרמב"ם. מתרגל תמיד לדבר כל דבריך בנחת. כאן מגנה לנו הרמב"ם את שיטתו בתיקון המידות. על ידי ביטול הכעס הפנימי מתבטל מלבך מידת הגאווה. אם נתרגל לדבר בנחת ובשפה עדינה לכל אדם, עם הזמן נצליח להתגבר על הגאווה. על ידי הדיבור בנחת תיכנס בליבנו מידת הענווה. הבטחתו של הרמב"ן באיגרת זו לבנו היא שבכל יום שיקרא איגרת זו יענוך מן השמיים, וזאת משום שאם תיכנס בליבו מידת הענווה, שוב אין סיבה למנוע ממנו את מבוקשו. שמעתי פעם סיפור על יהודי אחד שהיה קורא את איגרת הרמב"ן. שאלו אותו, מדוע הוא קורא? ענה היהודי, מפני שרוצה שיענו לו מן השמיים. הוסיפו ושאלו, נו, האם ראית כבר ישועות? והוא ענה, הלוואי ישועות, אני עומד להתגרש, ופטרו אותי מהעבודה. ענו לו, אל תתייאש, השם יעזור. לפתע קיבל שיחת טלפון שבמהלכה צעקותיו הרמות איימו להחריש את אוזני השומעים, עד שלפתע תפס את הטלפון, זרק אותו עד שנשבר. את בוודאי מבינה מדוע לא נענה כהבטחת הרמב"ם. לא מספיק לקרוא את האיגרת, צריך להבין ולהפנים את הדברים, ובמיוחד לתרגלם, להתאמץ לקיימם בצורה נכונה ועם כוונה אמיתית. מאיה, נכדתי, אני אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך שתעני מהדרך, תעני מעכשיו, תקשיבי לרחשי ליבך, תהיי פשוט את. מאיה, קיבלתי חלק של פאזל להמשך המסע, שיהיה לך בכיף, בכל ובהצלחה. תעצור לסגור הסרוך, אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. שלום. היי. מזל טוב לבת מצווש, אתה אשכרה בת 12. מאחלת לך הרבה אושר, בעיקר כושר. שתמיד תשמחי ותשמחי אחרים, החיוך המהמם שלך. אוהבות המון המון, ולמד טוביה בעד הפעם. תראה. תגידו, השאירו לכם משהו בשבילי? לא השאירו כלום. אז כנראה שהגיע הזמן שללכת הביתה. ביי. אני באה אליכם, האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש. אני באה אליכם, אני באה אליכם. שלום, חזרתי. חזרת, איך היה? איך היה במסע? קיבלת המון דברים? קיבלתי הרבה דברים. אתם יכולים לעזור לי להכיר? כן, בטח. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי. אוף, אני לא מאמינה שכל המסע הזה הולך לסרט. אל תדאגי מאיה, את החלק האחרון תקבלי מאבא ואמא. אפשר לקבל אותו עכשיו? לא חמודה, את החלק האחרון תקבלי בערב הבת מצווה.